על מה מורידים פרופיל? אז קודם כל אני מאוד מקווה שלא יורידו לכם את הפרופיל, וחלילה שלא תורידו לעצמכם פרופיל בכוונה כדי להתחמק משירות משמעותי. מדינת ישראל בסיטואציה מאוד מורכבת שבה צריך כתף, וחשוב מאוד שמי שיכול ויכולה יהיו חלק מהמאמץ ויראו את עצמם כאנשים של שליחות ותרומה. חשוב לי מאוד מאוד להגיד במלוא ההגינות, אני לא רופא, אני לא מתעסק בספר הפרופילים. יש לא מעט סיבות שבגינן מורידים פרופיל. צריך לזכור רגע את הנתון החשוב הזה. מצד אחד יש דברים שהצבא מוריד עליהם פרופיל שבאזרחות בחיים לא היה משפיע בשום דרך, ואנשים מתנהלים איתם ביום יום. הצבא לא לוקח סיכונים, ומצד שני צריך לזכור שאם הורידו לנו פרופיל מסיבה כזו או אחרת, יש סיבה לזה, וצריך לוודא שהסיבה הזאת היא לא מסכנת חיים חלילה, כי בסוף אנחנו לא רוצים להגיע למצב שבמהלך השירות הצבאי חלילה ייגרם לנו איזשהו משהו בריאותי שישפיע לנו גם אחר כך על כל החיים שלנו. אז יש באמת הרבה מאוד סיבות, ובהקשר הזה אם יש איזושהי סוגיה מאוד משמעותית אני ממליץ להתייעץ עם רופא שמתעסק בספר הפרופילים. מקווה שהצלחתי לעזור.